ואירא אל אברהם ואל יצחק ואל יעקב ואל שדי. מי הם אברהם, יצחק ויעקב? אני חושב שכל אדם שקרא פעם אחת בתורה, יודע, אברהם, יצחק ויעקב הם האבות. והנה רש"י מפתיע אותנו. על המילה ואירא, מפרש רש"י אל האבות. מה חידש רש"י וכאילו ידענו? אלא הכוונה של רש"י לתרץ את הקושי שעולה מהמילה ואירא. הרי כתוב, לא יראני האדם וחי. אז איך השם אומר ואירא? אלא התשובה היא מפני שהם היו אבות. וכיוון שהם היו אבות, הייתה להם זכות מיוחדת, שגרמה שהם יכלו להיפגש עם ההיראות, עם ההתגלות הישירה של הבורא. כיצד? הרי מה זה זכות אבות? הזכות שהם היו אבות, שהם הסכימו לחיות עבור הבנים. כלומר, אדם מוכן לחיות עבור גורל, שהוא יודע שהוא לא יתקיים בדור שלו, אלא רק בדור שאחריו. זה הזכות של האבות. ואילו אנחנו הבנים, אנחנו בני ישראל, אנחנו אלה שהתורה ניתנה עבורם, בני ישראל, התפקיד שלהם לממש את ההבטחה אל האבות. ההבטחה להיכנס לארץ ישראל ולהתיישב בה. יוצא שהאבות לא חיו ממש, כי לחיות עבור גורל שלא יתקיים בחייך, זה לא נקרא לחיות. לכן אין קושי של לא יראני האדם וחי. ולכן ממשיך הכתוב, וירא אל אברהם ואל יצחק ואל יעקב ואל שדי. אל שדי זה האל שנותן הבטחות, ככה אומר רש"י, לא האל שמקיים. ושמי השם, אבל שמי זה י"ק ו"ק, מי שמקיים את ההבטחות. מסקנה, לא נודעתי להם. הם לא הכירו אותי במידתי האמיתית, כיוון שהבטחתים ולא קיימתי. וכאן אנחנו מגלים, בתוך הפסוקים הראשונים של הפרשה, את הסיבה האמיתית של גאולת מצרים. למה הקדוש ברוך הוא מחליט להוציא את ישראל מן העבדות? התשובה היא, בגלל שיש לו הבטחה שהוא עדיין לא קיים. ההבטחה לתת לנו את ארץ ישראל, ולכן הוא אומר את כל לשונות הגאולה, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי, והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשבעתי. כל הדיבורים על זה שיוצאים ממצרים מסיבות דתיות, רוחניות, כדי להקריב קורבנות, זה מה שמשה אומר לפרעו. זה לא מה שהוא אומר לבני ישראל. לבני ישראל הוא מגלה את הסיבה האמיתית של הגאולה, והיא קיום ההבטחה אל האבות, לשוב אל ארץ ישראל ולהתיישב בה.